מילים השמחות כן. בבתים של אנשים? כל המילים השמחות בבתים של אנשים, לפי כל החוקים וכל המגבלות וכל התו הסגול וכו', אפשר להזמין אותי זמר עברי כפי שלא חוויתם, בצמצום. יפה, בצמצום הוא ללא ביצים. סיוון פניני, בחיית, כמה ביצים קשות נדמה לך שאת מסוגלת לאכול בבת אחת? וואי, אחת? באמת? ורק את הלבן? לא, הייתה פעם... לא, הכל, הכל. הייתה פעם חידה, כמה ביצים קשות אפשר לאכול על בטן ריקה? והתשובה היא אחת, כי אחרי הביצה הראשונה הבטן כבר לא ריקה. טוב, אז תראה, אתמול בסביבות אחר הצהריים, סיוון פניני העלתה סטורי לקהל העוקבות שלה ואמרה, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, אין מצב שאתם לא צופות וצופים בפינה היום בפותחים יום, כי זה הולך להיות משהו מאלף על הבוגרים. כמה אלפים הצטרפו הרגע? מיליונים, מה זה אלפים? אנחנו בטריליונים. טריליון. רייטינג בשמיים. בשמיים. למה? כל כך למה? אז אוקיי, בוא נגיד ככה. הקורונה, חוץ מזה שהיא משפיעה על כולנו בתעשיית האופנה, על כולנו בכל התעשיות, היא משפיעה על הדור הבא, על הסטודנטים לעיצוב אופנה. אני אעשה אקספוזיציה קטנה ואסביר שכשסטודנט לעיצוב אופנה מגיע לשנקר, או אני ל-FIT, לכל אוניברסיטת אופנה, גולת הכותרת של חייו, שהוא משתוקק ורק מחכה אליה, זאת בעצם התצוגת הבוגרים. פרויקט הסיום. פרויקט הגמר, בדיוק. אבל זה בדרך כלל תצוגה. כי בתצוגה הזאת מגיעים כל העיתונאים מכל העולם. קניינים, זה בעצם הפלטפורמה להגיד לעולם, הנה אני, זה מה שעשיתי 4 שנים. זה קולקציית ביקורים שיכולה באמת להזניק להם את הקריירה. coming out party. ממש, וזה מגיעים כל העיתונאים, כל המשפיענים, וכרגע קורוני. אין את זה? אין את זה. למה אין את זה בלי קהל? בגלל, אז מה שקרה ודבר מטורף, ובגלל זה גם כל כך התרגשתי עם לעשות את האייטם הזה, שהיה לי כל כך חשוב, זה שבכל בתי הספר האופנה בעולם לא עשו ממש ביקורות על דוגמניות בכלל, ורק בשנקר, במחלקת עיצוב אופנה, הם קיבלו היתר, תחת כמובן הגבלות התו הסגול והכל, לקיים בעצם ביקורת שהיא ברידית, שהיא חלקה על דוגמניות, וחלקם הם עם מבקרים שיושבים אין-האוס מהארץ, ויבלאיש ועוד כל מיני אנשים מאוד חשובים היו שם, וחלקה עם בעצם מבקרים מכל העולם שצפו בלייב על דוגמניות. וזה דבר מדהים, כי זה המחלקה היחידה בכל העולם כולו. כמובן, אני חייבת להגיד שמחלקת עיצוב אופנה, בראשותו של אילן בז'ה המדהים, שקיבל בעצם את המחלקה הזאת השנה, ישר לקורונה, וואו. ובזכותו חשיבה מחוץ לקופסה, הכי ביצת קולומבוס, הוא באמת נתן את זה לסטודנטים ודחף אותם. יש לנו וידאו מרטיט חושים, בוא נראה שנייה, של מאחורי הקלעים של התצוגה הזאת, שתחשבו גם שהסטודנטים האלה התחילו בעצם את תהליך היצירה, תראו כמה כישרון, לפני הקורונה, אוקיי? בעצם זה פרויקט גמר שהם עובדים עליו כל השנה, בשנה רביעית, בעיניי כבר בשנה שלישית הם חושבים עליו. בואו רק נגיד שכל, כמובן, הדוגמנים מחויבים למסכה, וכל סטודנט נתן את האינטרפטציה האישית שלו, ותראו את הכישרונות. ואז עם הקורונה, זאת קולקציה דרך אגב מטריפה של אורי שרייבר, שזכתה גם בפרס קדר עם שילוב ממחלקת חשמל, תכף אנחנו נדבר עליה עוד. מחלקת חשמל? כן, מחלקת הנדסה וחשמל בשנקר, תכף קצת נתעכב עליה, אבל באמת, תחשבו איזה אתגר זה לסטודנטים, שזה מסוך חייהם, והם התחילו את המסע יצירה הזה בלי קורונה, ואז מגיעה הקורונה וטורפת להם את כל הקלפים, ואז האמירה גם נהיית קצת אחרת, בהתחשב למה שקורה בעולם, בהווה ובעתיד, ויש פה באמת דברים מטריפים. כולם אגב מוזמנים לתערוכה פתוחה בין 7 באוגוסט ל-16 לאוגוסט בשנקר, לראות את הדברים. סיוון. אני רוצה רגע להראות לכם. כן, בבקשה. שנייה, בוא נתראה, רגע, רצית לשאול אותי שאלה? אני אשאל לך שאלה בהמשך. אוקיי. מה, את... אני מאופנת פשוט מהווידאו, אני מאופנת ממה שראינו עכשיו. אני רוצה רגע שנראה ככה, אני רוצה לדבר שנייה על 4 קולקציות מאוד מאוד מאפנטות. נתחיל עם אורן איתן, שהוא לקח קולקציות, הוא בעצם יצר קולקציות גברים, פשוט מספות ישנות שהוא מצא ברחוב, שזה מדהים, תראו, הכל זה מספות ישנות, ובכלל, הוא התחיל את זה מן הסתם לפני הקורונה, ואני לתומי חשבתי גם כמה זה מתכתב עם כדור הארץ ומחזור וכל מה שקורה היום. אקוואמן. הכל, תראו כמה זה מרטיט, זה רצועות אפילו מהריפוד, מהבפנוכו, של הספות. או העובדה שבקורונה כולנו הפכנו לצורה של הספה שלה. אוי, גם נועה, לבקשה, זה עוד תיק להסתכל עליו, זאת אומנות. עוד מישהי מאוד מאוד מוכשרת, אינו אטרלובסקי, שבעצם שאבה השראה מגינת הקקטוסים
הנהדרת של סבתה רבקה, והיום בעצם גם כל הגינה במכון ויצמן, תראו את פרץ היצירות. שתבינו, זה באמת, זה השלב שלהם בחיים, לא להיות מסחרים, להפציץ אותה בשילוב של אופנה ואומנות. מדהים. הבאה הזאת אורי שריידר, שאמרתי על השילוב הזה שיצרה עם מחלקת חשמל, שבעצם ביקשה לייצר פרויקט שמחבר בין אופנה וקול ותנועה, וגורם לנו לצופה לחשוב אחרת קצת על הבגדים, על איזה אינטראקציה זה גורם לנו שהבגד זז גם עם קול. מדהים, מדהים, מדהים. ואחרונה חביבה שבחרתי, בואו נראה כמה מקסים, זאת קולקציה מאוד מאוד חכמה של נטלי צור, שהיא באמת חקרה את הקשר של כל האריזות, שהיום זה אחד הגורמים המאוד מזהמים בעולם האופנה, ובאמת הסתכלה על זה ממקום מאוד ממוקד וחכם של מעצבת בעולם הקיימות. אז יש באמת קולקציות כל כך כל כך חכמות, ובאמת תחשבו איזה מייאש זה לא להציג, ובאמת כאן בשנקר נתנה להם פלטפורמה מטורפת. גם אצלנו ופותחים יום. רציתי להגיד שנייה, שאני מנסה להבין. כן. את אמרת בעצמך לא להיות מסחרים, לעוף בדמיון. יש כאן משהו שמשפיע על, כן, על העולם האופנה, הישים, שאנחנו נראה את זה ברחוב מתישהו, כי אף אחד כאן לא באמת יצר ג'ינס. ברור. מזה קטע, ובסוף אלה הדברים הפשוטים שלובשים. נכון, תראה, חלק מהדברים, המערכות לבוש כאן, אבל כן צריך להבין, אתם רואים, יש פה נגיד הסמלה הזאת לחלוטין לבישה, גם המערכת לבוש הזאת עשויה ממחוך, מג'קט, ממכנסיים, אז זה באמת השילוב גם של הסטיילינג פה, שנותן פה את האנסמבל שהוא מאוד קאברי, והוא יותר קאבר לבוג מאשר באמת ליום-יום. אוקיי. אבל כן, יש פרטים לפרט אותם. אז מה שנקרא, אני אגדיל את השאלה, בסדר? לאקסטרה לארג'. לאקסטרה לארג', כן. אז אמרנו, אוקיי, סבבה, זה לא לביש ליום-יום. חלקם כן, כן. חלקם הקטעים, כן. לא למכולת הקרובה לביתך. אבל בוא נדמיין את אותם כתבים ומעצבי אופנה מהארץ ומהעולם שיושבים סביב הדבר הזה, צופים כמובן, רואים את זה. איך הם יכולים להסיק שאותו מעצב ומעצבת, מה שנקרא, יהיו גדולים בתחומם, ואני, נגיד, בתור מעצבת על, רוצה לקחת אותו ואותו לעבודה כסטאז'ר אצלי. אוקיי, שאלה מצוינת. תודה. אז קודם כל, זה כמובן גם עניין של טעם, של הבנה. אם למשל אני סתם זורקת עכשיו, אם אני רלף לורן, ואני צופה באנסמבל הזה של הבוגרים, ואני אחפש מישהו שאני רואה את ה-DNA שלי של בית האופנה, רלף לורן, שמתאים לי, שאני רואה פה קצת אמירה מחוץ לקופסה, אין, ביצת קולומבוס הזאת היא מגיעה לנו לכל מקום. הריח של ממש, שאני באמת רואה את החשיבה, את היצירתיות של הסטודנט, אני אבין את זה, הם גם כולם מקבלים קומוניקט, ואז את יודעת, רואים גם את הסיפור כן, של כל הסטודנטים. גם דרך אגב, יש אתר נהדר של כל בוגרי שנקר שאפשר גם לראות את זה אונליין, וכמובן היום דרך גם הרשתות אפשר להגיע לכל הבוגרים, דבר נהדר שהדיגיטל עושה לנו. סיבה. ולכו תראו, כי זה באמת, זה פתוח לקהל הרחב, מהשבעה ל 16-18 באוגוסט, ודרך אגב, זה לא רק מחלקת עיצוב אופנה בשנקר, זה בעצם כל המחלקות, תערוכות. תערוכה נהדרת, אגב, זה מדהים, באמת, זה יהיה... כן, כן, זה ברמת גן עדיין. כן, ברור. יפה, מה? בני, חיכינו לך כל השבוע, ואיזה כיף שבאת. ואני קרובה אליכם עכשיו יותר, בניו פלייס. יופי, תודה רבה. אנחנו עושים להפסקה קצרה, ואחרי המתכונים מנצחים עם פרי הליצ'י, שממש עכשיו נמצאים. ואיך שומרים על טריותו, וגם השיעור היומי בנושא, יש כמה מצבי צבירה את מכירה? אני שלולית. זה אחד, ויש עוד כמה. אנחנו חוזרים.